בוקר טוב, שבוע טוב, בורים דיו, עמוד רש סמרת, לשיעור רש סמרתת, סליחה, עמוד 46, אוהב את הבירות מכוון התורה. אומר רבא אופר ביורם מיכאל בן רבי חנניה, זכות להגן עלינו, זה לשונו. ישנם הרבה תלמידי חכמים שהגיעו למעלה השמיים, התקלו בפנים חמוצות מאוד. השם לא יאיר להם פנים כלל וכלל. מיד הם ישאלו בפליאה, למה מתייחסים אלינו כך? הרי לא תלמידי חכמים, אין כדוגמתנו בכל העולם, יש להם הרבה נכבודו, הרבה כבודת עירה, והקדוש ברוך ישיב להם. אף על פי כן, אין רצונו להאיר להם פנים, משום שהרחיקו הרבה אנשים, נידו והחרימו אותם, ובפרט גם על עוול בכפם, בכלל, זה עוד קשה. וגם מוצר עצום, עוגמת נפש מרובה להרבה אנשים. הקדוש ברוך יחזיר אותם בגלגול, שילכו לפצות את כל אותם שניזוקו בגלל הרחקות שלהם. הפרנסה שלהם נפלה, כבודם נרמס, נגרם להמצאה גדול, להם, לנשותיהם, לבניהם ובנותיהם, הם כושרים בהם. לכן, כשרב יוסף, בנו של רבי יהושע בן לוי, נפטר מהעולם, פחה נשמתו, אמר לאביו, לאחר שחזר על העולם הזה, עולם הפוך ראיתי, עליונים למטה, תחתונים למעלה, דבר בגמרא פסחים, שאלו שבעולם הזה נחשבו לגדולי הדור, שמה הם נחשבים פשוטים ביותר, ואילו האנשים בעולם הזה שנרדפים, ולא חשיבו אותם כלום, וביזו אותם, וזה כל איזה קל דעת, ופגעו בברית, מקשקש עליהם, מדבר עליהם ומשמיץ אותם למעלה הם דבוקים בכיסא של השם יתברך. כאן בעולם הזה אתה יכול לזלזל באנשים כמה שתרצה, אתה יכול להדביק להם תוויות, לשים להם כל מיני מושגים לא נכונים, אבל כשתגיע למעלה ידברו איתך בשפה אחרת. כבר אמרו חז"ל, נדרים פ"א, היזהרו בבני העניים, שמהם תצא תורה. לא כדאי ללמוד מהמעשים האלו, לכן כדאי ללמוד הרבי מלובביץ' שאוהב את כולם, מקרב את כולם, מי שבא ברוך הבא, כל אחד שבא אליו יתקבל במאור פנים, יצא ממנו שמח וטוב לב. אל תלמד מאלה שעושים אפליות, אחד בא לחוץ להם יד, שואלים אותו שומר שבת? לא, לא שומר שבת, אני לא יכול לחוץ לך יד, כי אתה ישתמע. אל תלמד מהם. אותו מחלל שבת, אולי הוא עדיין מחלל שבת, אבל הוא בעל מסירות נפש מעין כמוהו בעולם, בצדקה, בחסד. ועכשיו היית צריך עזרה לישיבה שלך, והוא היה בעל אפשרות, היית לא רק לוחץ ליד, אתה גם... זהו. אז תחשוב בדיוק ככה. תכבד אותו איכשהו לקונצים משטויות האלו. אני לא יכול לחוץ לך, אתה איש תמי, אל תמדמם. תן לו חיצת יד חמה, ככה תקרב אותו להשם. לפני זה 20 שנה, קצת יותר, היה בחירות למערך מאוד מאוד עדין במדינה. משהו מאוד מאוד גבוה. היה מאבק מאוד מאוד צפוף. מאוד מאוד קשה. כל הסקרים הובילו למקום מסוים, והיה מועמד אחד, שכל הסקרים היו נגדו, והיה שהם עוד ירא שמיים, היה קשור באבא. אז הוא שאל את אבא, אבא אמר לו, בעזרת השם, אם לא מהקולות, אתה תעלה מהתפילות. אבא גם נתן לו בקבוק יין, כמו זה תפתח, בא בלשכה החדשה, תעשה לחיים. זה היה נדיר, אבל ככה, זה היה כל מאה שלו מכוונת. הבחירות היו צריכים להיות יום ראשון. מצאי שבת הוא חייג לרב בוכה. הייתי בבני ברק, אצל הרב פלוני והרב אלמוני, הייתי איזה, אף אחד לא רצה לחוץ ליד, לקבל אותו. שאלו ככה, שאלו ככה. אבא אמר לו, דיין לך שיש לך אותי. אמרתי לך, אם לא מהקולות, אתה תעלה מהתפילות. כל הסקרים הובילו לשני, הוא לקח 73 מול 27.
זה היה הצלחה, ניצחון מוחץ. כאילו, מה אני רוצה לומר? אתה לא יודע מה שמגלגל לאדם. אתה לא יודע מה... מה המסלושה שמעושה לאדם. אין לך אדם שאין לו שער. אסור לזלזל באף אחד. והוא אומרת שהיה אחד, קראו דקלטיינוס, היה רואה חזירים. הוא היה גוי. היה מקצוע מאוד בזוי. והיו הילדים של הקהילה שם, זורקים עליו אבנים, על החזירים שלו, עליו, מבזים אותו. הוא לקח את זה ללב. ויום אחד, השם עזר לו, התפטר מהחזירים, והתקדם, התקדם, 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 עד שהוא נהיה מלך. כשהוא נהיה מלך, הדבר הראשון שהוא אמר, חיסו חשבונות, קרא לרבי, ביהודה הנשיא. רצה מרמנה לטבוח את העם, את הראשים לפחות. הנס גדול של רבי צריך לפעס אותו. אמרו לו, מה עשיתם ככה? אז הרבי אמר לו, תשמע, דקלטיינוס המלך, הלכנו בטלים ובטלים, אבל דקלטיינוס רואה חזירים, קצת זלזלו בו. אמר לרבי, לא נוכל. אל תזלזל, לא בדקלטיינוס רואה חזירים, ולא בדקלטיינוס המלך. אין לך אדם שנושר. אותו אדם שאתה לא שם עליו היום כלום, אחר הקדש ברוך הוא יגלגל את הקערה, יהפוך אותי להיות איזה עשירו וקולם, יישב על איזה מאה מפתחות, שתהיה איזה קוקליים. אז מה, איך יהיה לך פנים לגשת אליו? אתה לא יודע מי. מה אתה יודע למי יש לך פנים? מה, לא היו דברים כאלו מעולם. אנשים שזלזלו בהם, זלזלו בהם, להגו להם, פתאום יום אחד הקדוש ברוך הוא גידל אותם, כדי מידה שאי אפשר לתאר את זה. יש קופאית אחת בדימונה, קופאית בסופר. הייתה קופאית בסופר. הייתה קופאית בסופר. היום אחת מעשירות עולם. הייתה קופאית בדימונה, מרוקאית שלוחית. בקושי עברית יודעת, קצת עברית וערבית. שלוחית משהו, אחת מעשירות עולם. ככה השם גלגל, אחי בנים, אחת בקופאית בדימונה תהפוך להיות. זה בכלל לא משנה, מה? אתה יודע מה המסלול? אתה לא יודע מה המסלול. אחי, לא מזלזלים באף אחד. הוא אומר, אבא, לעתים באים אליי אנשים לקבל עצה וברכה. אנשים שאני רואה שהם קשורים ברמינה באשת איש, נשואים לגויות, אני רואה דם על הידיים שלהם, וכו' וכו'. בכל זאת אני מחבק ומנשק אותם, מקרב אותם באהבה וחיבה. ואני מוסיף לכם, ואני יודע שאחר כך היה לה בתורך, והיה טובל במקווה. והיה עושה כמה וכמה פעולות בשביל לשחרר את הקליפה שלהם ממנו. אבל למה עשו כל זה? למה? מה הוא עושה? זה עניין שלו עם הקדוש ברוך הוא. הוא בא לכאן, זה אומר שנפתח הלב שלו לתשובה, ואני יכול לדעת איך ייבוק הזה, לתת לו מילה טובה ולקרב אותו להשם, הרווחתי. אני צריך להוסיף לו הצהרה לצהרה? לא. יכול להיות שמאור שהוא יקבל כעת, הוא יתחיל להתחרט על מעשיו. אחר כך יבקש שעה ארוכה על גויה שלו כך. כן, בעצמו שלו יתקרב אליי יותר. במו עינינו ראינו איזה סוגי אנשים נכנסים לביתו של הרב עובדיה. אנשים קשים ומרים. חילונים מזרימים קיצוניים ביותר, היו במקבל ברכה ויצאה, מכבדים אותו כבוד גדול, עומדים לפניו בחילו ורעדה, משקים את ידו. למה? היה מאיר להם פנים. יום אחד אנשים לא עשו, תשוב, היו הרבה עיתונאים שבאים לשיעורים שלו בשביל להתקיף אותו, בשביל לערוך עליו כתבה מחר. היו באים בשביל לעקוץ אותו, באים במגמה הזדונית, אבל היו נמשכים אחרי השיעור, הפכו לבעלי תשובה. הם באו בשביל לעקור אותו, בסוף הוא עקר להם את ה... כן. הרב שלום זלמן אורבך, נחזיק לברכה. אין זה מאוד שלו ויש אף אחד. סיפור שפעם, שהוא קיבל את הרב לערוך חופה. וכבר הביא למקום שני אנשים שישמשו כעדים בחופה. הרב הכיר את מסף של אחד מהם, שהוא פסול לעדות. מה הוא יעשה עכשיו? מה יבש אותו? בגלל שהוא יכול להיות עד. הרב חשב מה ועשה מעשה. פנה לאותו ואמר לו, תשמע, תקפו אותי שפעת קשה, שידייק את חריפה בגרון. כל שני מצליח להרים את הכל. תעשה טובה. תהיה עורך קידושין. ואני העד, אותו אדם יתפלא. הוא אמר, מה? מה אני בחיי? אפור ואפור. אני עורך את החופה,
אף דחק בו. אף דק להביא סידור, שהוא ידע את הברכות בעל פה. כך נחלץ הרב בחורמתו מאותה בעיה הלכתית שפסול היהדות, בלי לבייש חסיד שלום את אותו יהודי. כמו כן מספרים שפעם נסע שלום זלמן אוירבך מהישיבה כל תורה ולביתו באוטובוס. אחרי שהתיישב באחד המקומות, אז האוטובוס עוצר בכל תחנה, פתאום עלתה איזו אישה לבושה למחצה שליש ורביעה, ראתה כיסא פנוי, ישבה, איפה לא פחות ויותר צמוד לרב. אחרי מי שעולה לאוטובוס, רואה גדול הדור פה, ולידו אישה שלבושה רק שליש. מה, מה נעשה? אז כל אחד אמר, בטח מיד יקום, אמרו לפריצת, ישב בשקט. לא אמר שום מילה, היה עסוק בעניינים שלו. ואחרי 2-3 תחנות, הוא צלצל בפעמון, כאילו זה הגיע הזמן שלו. ואז קם ירד באחד התחנות באופן ספונטני. כאילו זו תחנה טבעית שהוא צריך לרדת. והיה שבאוטובוס מאחורה, אחד מהתלמידים של הרב. הוא ראה שהרב יורד, הוא יודע שזה לא הכתובת של הרב, ירד אחרי הרב. הוא אמר, רבנו, יש לך עוד איזה 8 תחנות. הוא אמר, כן, אני לא יכול לפגוע בה. לא יכולתי לקום מיד לפוגע בה. אז חיכיתי, עכשיו אני אחכה עוד אוטובוס, אני אקח אוטובוס הבא. אבל זה טקט. זה קורה דברים האלה הרבה פעמים במעלית. אתה הולך לבקר חולה באיזה בית חולים. ואתה נכנס למעלית. בדיוק נכנסת איזה מצב מסוים. עכשיו זה מצב שחילול השם. אם לא תיכנס ככה, אם תיכנס ככה, מה תעשה? תיכנס, תחכין את העיניים, תערר בתשובה ותערר בדברי תורה, תסביר פנים, לא קרה כלום. ככה רבו חומת לו ביש את אותה אישה. גם שמה להגיד, רק קדושה וצניעות. האור הגנוז, סיכום. כל אדם צריך לקרב, כל יהודי, בפרט תלמידי חכמים ורבנים, צריך לקרב כל אחד. חס ושלום לא להרחק שום אדם. לא משנה כמה עבירות עשו, צריך לאהוב כל אחד מהם, לעזור להם בכל מה שהם צריכים. היה אומר הרבי, רב צריך ללמד זכות על הקהל שלו, על כל מי שבא עליו. הוא צריך להצדיק את הדין כלפי עצמו, אבל לא כלפי אחרים. אתם מבינים? כי הוא רואה שמישהו עובר איסורים, אל תגיד, בטח מגיע לו, הוא עושה ככה, לא? תגיד, איך צריך ללמד על הזכות? אם הוא עובר עליך קושי, אז תגיד, תצדיק עליך את הדין. אבל בהקשר לאחרים, צריך ללמד עליהם זכות. הרב שמתנהג בצורה כזו, שמקבל כל ידי באשור, מכבד אותו, כולם יצטרכו אותו. בסוף כולם התחברו איתו, כל הסוגים. כמו שהיה בבא סאלי עליו השם, ככה היה. היה כולם איתו, כולם. משהו פלא פלאים. למורים אף פי שהם רחוקים מאוד, עדיין אוהבים אותם, מתייחסים אליהם, כאילו הם צדיקים. יום אחד הדלק להם ניצוץ, והם יזכו להתקרב באמת. סיפרתי לכם שאני זוכר, לפני יותר מ-20 שנה, ערב כיפור. אז בית כנסת היום מפוצץ. הייתי עם אבא לטבע, ומש מפוצץ. ממש, אולי אי אפשר יותר, בין פרוטי ספים, זרוק סיכה על 4 ראשים. אז הגיע, פתאום, כבר ממש עמדנו אולי 2 דקות לפני שמתחילים כל נדרה. הגיע אדם אחד, שאני יודע שיש לו, אין פינה בתורה שלו עבר עליה. גם נשוי, היה נשוי אז עם גויה, וגם ממש משהו, ברמנן, כמו שהוא תראה כאן, דם בידיים, הכל היה בו. היה ראש כנופיה של ברמנן, אשר יש לה כיס לפני שעשה תשובה. אז באו עוד כמה חברים, אבל הם באו מקודם, אז הם ישבו קדימה. הוא רגיש ככה לא טוב שהוא אין לו מקום איתם, לא היה מקום לזוז אפילו מילימטר. לא, מה דרך ראש במעברים? כלום, משהו, אי אפשר יותר. ממש, בין כיסא לכיסא עוד כיסא. ממש צפוף. אשר עם ישראל. והרב קלט את זה, הרב קלט את זה. אז הוא סימן אותו אחד בבוע גבו. היינו שתינו כבר לטבע. אני אמרתי, בוא נראה איך הוא יוצא ממנו בכבוד. עכשיו זה אדם ש... אולי פעם ראשונה מגיע בכנסת. אולי אז. פעם אחת הוא הגיע בשבת בבוקר. בחג, חג שבועות, הגיע עם אוטו.
הולך לתפילה. לא, רק שתבינו את זה. אז אמרתי, בוא נראה איך הרבה יצא ממנו. הרבה יעלוף בטקט. אמר לו, פלוני, בוא בוא תשב כאן. הוא שם, הוא הצליח לעשות לו מקום אחרי הטבע. אולי אני נדעת, איך כל החברים שלו קדימה, ורק הוא שמאחורה, אמר לו, פה, זה הגזות של בית הכנסת. מכל התפילות עולות מכאן. הוא היה מבסוט. נו, כל הכיפור היה באורות, המצח שלו זרח כל הכיפור. נגיד שיש לו עדיפות על כל ה... תשמעו, אני עקבתי מאותו יום, והאדם נפתח לו פתח לתשובה. למחרת כיפור הזה הוא התחיל להניח תפילין. אחרי כמה חודשים היה גם עשה רבנותם. פתאום זרק את הגויה שלו. פתאום התחיל לשמור שבת. התחיל להלך עם יהודים. אף אחד לא אמר לו כלום. תשמע, הגזוס הזה עשה חיים. האם מישהו אחר מה אמר לו? יושב כאן, אתה לא רוצה, תלך, מה? לא, הוא שאב אותו, הוא משפט אחד, הדליק אותו, הוא מחיבר אותו. זה כוח, זה כוח עצום, זה כוח עצום. הלוואי נזכה לזה. הנה, ככה פותחים את השבוע. עכשיו זה שבוע חשוב, זה שבוע של בריאת העולם. הערב גם חשוב לעשות את תיקון שכתב איש חי. מי שיש לו ספר סליחות החדש של כל מיני וישוע החדש, לא לפספס אותו. יש כאן גם זה וגם מחזור של ראש שנה החדש. כל דבר מעודכן, תיקון של הערב, ליל קפה, תראו מה כתבנו שם. זה כל שכתבתי, זה העתקה של הבן איש חי, זה כל של הבן איש חי, לא שאני רק כתבתי את הלשון שלו. והתיקון של הערב, לפני השקיעה, סמוך לשקיעה, מי שיכול. ומחר בבוקר, יום ראשון של בריאת העולם. הערב גם ערב חשוב מאוד, הלילה הראשון של בריאת העולם. מחרתיים, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי, ויום שישי זה כבר ראש השנה. הסיור אחרי מוסף. במחזור החדש עשינו את התיקון של יום א' בראש השנה ויום ב', יום שישי ויום שביעי. תעקבו אחרי זה, העבודה החשובה. העבודה שלהם מעלו על השיח דעת, מקרים לתשובה, תרבות בצדקות, בחסדים, מעשים טובים, בלימוד תורה לשמה, תהילים, קו זכות על עם ישראל, רק טוב, לא יתעסק עם שטויות, לא יתעסק עם זבל. אין זמן לבטלה, אין זמן לנאיס, אין זמן לשטויות. נצא לשבוע כל שנייה שאפשר. למען שמו באהבה, זקן השם לאור באור חיים, יכתבנו ויכתבנו לחיים טובים ושלום, בספרה של צדיקין, מקדם נחת המאלתר, תרבורת גופנו עמליה, אנחנו כל בני ביתנו, תהיה שנה שמחה, שנה יפה, שנה עשירה, שנה רגועה, שנה שלווה, מלא עשייה ברוכה, מלא השפע, מלא ברכה, גאולה וישועה, ואחדות עם ישראל, וכל השפע הטוב שלו ירד כל השנים לעולם, ירד השנה הזאת, ונהיה כלים להכיל אותו. אמן כי יהי רצון.